אז מה? איך מרגיש? לא יודע. בסדר, נראה לי. מצטערת שהצגתי לך בטלפון, אני פשוט רציתי לראות שאתה בסדר. למה שאני לא אהיה בסדר? זה דבר גדול להשתחרר לך כל כך הרבה שנים. דברים השתנו. כן. הריח נשאר אותו ריח. חשבת קצת מעלה? מה אתה הולך לעשות? כי הסידור הזה שהיה בינינו יכול להימשך, אתה יודע. אתה יכול להרוויח מזה יפה. לא הרבה יודעים לעשות את מה שאתה יודע. תודה. אבל נראה לי אני מסודר. מסודר? מה זאת אומרת, איך אתה מסודר? אח שלי דואג לי. דוד? אח שלך דוד דואג לך? כן. למה את מופתעת? אתה לא מופתע? לא. טוב. איך הוא דואג לך בדיוק? טוב, עד. רגע, אסה. עדה, שומעת? עדה שומעת. סיימנו בהסתדרות, אנחנו בדרך לתחנה. אוקיי, אני בדרך. טוב, מה אני אגיד לך? מקווה שיסתדר לכם הפעם. אתה צריך טרמפ? לא, זה בסדר, אני מסתדר. מקדמה חד פעמית. מחווה של רצון טוב. עדה, אני צריך עזרה בעוד משהו. איזה סוג של עזרה? אני מחפש מישהי. תגיד לי, אתה נפלת על השכל? חד פעמי. אין שם דרך שאני יכולה לתת לך דבר כזה. טוב. אני לא חושבת שהבנת אותי, אסה. אין שום דרך שאני יכולה לשבת כאן ולהקשיב לזה אפילו. הבנת? תחשוב על זה כמה דקות. אני ממילא צריכה לגשת רגע למשרד השני לברר משהו. ומיד חוזרת. אסה, טוב לראות אותך פה. טוב, יד חזה. גב, יד, חזה. טק, טק, טק. להתראות. ביי. טוב המדובב שלך. לא מישהו שהיית רוצה לבלות איתו לילה. בן אדם הכי מסוכן שפגשתי. בסדר? נתראה אחרי.